אז למה דווקא לי מגיע לזכות בפליי בטן של פיירולף? מי שלא יודע, פיירולף נותן את הפליי בטן שלו לאיזה יוטיובר קטן שיצליח להפתיע אותו. אז עבדכם הנאמן לקח על עצמו את האחריות לקחת את הפליי בטן. וואלה, אם פיירולף אתה צופה בזה, הנה 3 סיבות למה אתה צריך לתת לי את הפליי בטן. סיבה מספר 1, עכשיו בטח אתה חושב אני אגיד כזה אני משקיע בתוכן, אני עורך מלא, אני מצלם ווואלה כן, זה מה שאני עומד להגיד. אני מעלה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע סרטון, ווואלה אני באמת משקיע, באמת משקיע. ואם אתה ככה תיתן את הפליי בטן, וואלה זה ייתן לי מוטיבציה. וכן, סיבה שנייה, וואלה פיירולף, בוא נהיה כנים, אתה יוטיובר פורטנייט, אני יוטיובר פורטנייט. וואלה בוא נעשה פה איזה טובה אחת לשני, אתה נותן לי ככה את הפליי בטן שלך, וואלה לא אשקר, אני יצירתי, אני חכם, אני גבר, אני מלך, אני צנוע. זה משהו שאני מאוד חזק בו. אני מאוד אוהב יוטיוב, אני מאוד חזק, אני כבר עורך משהו כמו 6 שנים. וואלה נראה לי מגיע לי. סיבה מספר 3, בוא פיירולף, בוא נשים את העובדות על השולחן, פשוט מגיע לי. אני היוטיובר האולטימטיבי שאתה צריך להביא לו את הפליי בטן. אם הפליי בטן לא אצלי בדואר עד מחר בשעה 7 בערב, אני שם CYC בשופ. נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי.